מתחילים הערב עם השאלה, מה יהיה הסוף? שאלה? כן, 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 כי אני חושב, ואני אומר את זה מהרגשה, תחושת בטן, לא מידע קונקרטי, שמלחמה אזורית כוללת, זה לא טוב. לא. לא, לא, ומלחמה כזאת שפורצת כי איראן מפילה מלאט אמריקאי, וזה דבר מוביל לדבר, וכוחות איראנים בסוריה וכסף איראני דרך הג'יהאד האיסלאמי בעזה תוקפים אותנו, בזמן שדונלד טראמפ הוא הנשיא, זה לא טוב. ואם ישראל, אנחנו נחטוף, אז תמיד אפשר לסמוך על הממשלה, שתגן עלינו, אבל עכשיו בדיוק יצא ששנה אין לנו ממשלה. יש לנו ממשלת מעבר, שיש לה רק סמכות אחת, למנוע מעבר של ביבי לכלא, ובדרף יהיו בחירות חוזרות, ואם גם הן לא יצליחו, אנחנו באמת בבעיה, כי פעם שלישית זה גלידה, והחרדים בדיוק יהיו בשריים. אבל... גם אם הייתה לנו ממשלה, אני בספק גדול אם הייתה מצליחה להגן עלינו מהאיראנים, כי אין לנו, לישראל גרוש על התחת. אנחנו באמת בגירעון עצום הכי גדול שהיה ב-15 שנה האחרונות. ביבי אמר שהוא לא מודאג בגלל הגירעון, הגירעון כל כך גדול שהוא יכול לדאוג לעצמו. שיצא מהבית, אולי שילך לעבוד. כן, כן. של רולנד רגן שעובדת כל פעם אחד. תשמע, ביבי, אם אין לנו כסף, אתה תמיד יכול לבקש הלוואה מהשכנים. בדיוק החודש בעזה, הם ירוויחו עוד 30 מיליון דולר. ואם כל זה לא מספיק, מיליון תלמידים יצאו השבוע לחופש הגדול, כי זה מה שהיה חסר עכשיו במדינה, עוד מיליון כיסאות פנויים. מתחילים הערב, כמו שאנחנו עושים מדי פעם שיש כאוס והכל נראה אבוד, אנחנו מתחילים את תוכנית סיום העונה שלנו עם השאלה, מה יהיה הסוף? בסוף זה יהיה הסוף כמו של חתונה ממבט ראשון. אל תדאגו, הישראלים והפלסטינים יגיעו בסוף ויגידו לכולנו שהם החליטו להמשיך להיות ביחד, וחיבוקים, ונשיקות, ואיך שמחבים את המצלמה, הם חונקים אחד את השני וכל אחד לוקח סוכן. הסוכן לכל מה שאנחנו מכירים יגיע ביום הראשון שידר לפיד כראש ממשלה. שני דברים יש לי להגיד. אני נגד זה שהכפתור של פצצת האטום ייראה בדיוק כמו הכפתור של המזגן. שתיים, לא לוחץ יותר על שום דבר לפני שאני מתנגד. אנחנו הרי ישראלים, אז בסוף אנחנו נמחא כפיים ונשיר, הבאנו שלום עליכם כשהוא ינחת לקרקע ויבין שדי, הוא לא יהיה ראש ממשלה, יאיר לפיד. בסוף נבין שהדרך היחידה להסיר מעלינו את הכישוף הנורא היא נשיקה של אהבת אמת, אבל בגלל שלא נמצאה טכנולוגיה עדיין שתאפשר ליאיר לפיד לנשק את עצמו, ההכללה לא תוסר בסוף. בסוף כדור הארץ הוא יתקרב לשמש והטמפרטורה תעלה וכל החיים על פני הכוכב הזה מכחדו, וזה יהיה מאוד מאוד חבל, כי בדיוק לחודש אחר כך מנדלבליט קבע את התאריך של השימוע. בסוף, הרי הסוף יהיה כמו ממשחקי הכס, שהכל יהיה טירוף וכאוס ברחובות, והכל בוער ודם, אבל אף אחד מהקהל בבית לא יראה כלום, כי חשוך, כי הכל צולם מהנקודת מבט של נתן אשל. מצב שהיה כבר הסוף של העולם, ואנחנו כאילו הפספוסים כבר איזה 500-600 שנה? זה יהיה בדיוק כמו הסוף של הנייר טואלט. קרב האשמות, כולם יצריכו על כולם. למה לא החלפנו אותם בזמן? ראינו שזה הסוף שלו. ידענו שהוא אוטוטו נגמר, אבל התעלמנו, וחשבנו שנוכל להמשיך איתו לנצח, ועכשיו נשארנו עם הקקי ביד. אני מדברת מהחדשות, כי די ברור לי שבסוף תהיה מלחמת עולם, שתחריב את כולנו, זה בלתי נמנע. הרי בסוף יגיע 10 לחודש, ומישהו יצטרך להגיד לה, גברתי, הגיע הזמן לתשלום ראשון בעסקת הטיעון. וואה. בסוף מלאט אמריקאי חודר בטעות לתחומי איראן, וטראמפ אומר שהאיראנים, הם יכולים להשאיר את המלאט הזה אצלם עם כל הטכנולוגיות החסויות והמידע שיש עליו, הם לא צריכים להחזיר שום דבר, כי זה בסך הכל ניצול מכוון של טעות הזולת ללא כוונת מרמה. הכל יהיה כמו בסוף של הסרט הנבואי החשוב, ריקוד מושחת, ביבי הוא יצא השם בטעות, ואז אמיר אוחנה כמובן יופיע משום מקום ויגיד, אף אחד לא שם את ביבי בפינה, ויתחיל time of my life, ואוחנה יניף את ביבי באוויר, ופליז, רק שנתן אשל יתאפק לא לצלם כלום ברגע הזה, וזה ייגמר בלי שום דבר פלילי. טוב, תקשיבו, שר החינוך חדש, הרב פרץ, יעביר חוק שמותר לבוא לבית הספר רק עם תלבושת אחידה, ומתחת לתלבושת אחידה חייב להיות לך בולבול. ילדות בכל הארץ יתמרדו, וישירו יחד בכל מאוד מאוד גבוה,
שיסדוק מחדש את השבר הסורי-אפריקאי, הוא ייפתח וכולנו נבלה בה. אמן. בסוף הקרחונים הם נמסים והמים עולים בכל העולם וכולנו רצים במהירות למקום הכי גבוה שאנחנו יכולים להספיק להגיע אליו, אבל אז אנחנו רואים שהוא תפוס על ידי שלט ענק רמת טראמפ. אל תגידו שלא אמרתי, אבל הכתובת הייתה על הקיר. בישראל יש שוב רצח פוליטי, אבל בלי כוונה. כי כמה אנשים ילכו מכות באיזה פארק מים ומאוחר יותר יגלו שביבי נדבק לכיסא. אז נורות תאונות, לא סלחים שבבים. יהיה חבל שיהיה לנו סוף מאוד אירוני, כשאת היריעה הראשונה במלחמת האחים פה, זה דווקא יבוא מאבא, שסיים שלוש מסיבות סיום בגן של השיר שבט אחים ואחיות. עוד פעם אחת תשאיר את זה, בוא תשאיר את זה. שמי שישאיר את זה עוד פעם אחת! אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. הכל בכאוס, יכול להיות שאנחנו מתקרבים לסוף, שזה עומד להיגמר, ומי היה מאמין שהשורד האחרון יהיה דווקא איוב קרא?